כל הזמן על הצמח הזה, אוקיי, אני כל הזמן מזכיר אותו, את הליפופית הבטטה. אומרים שהוא לא נראה טוב בחורף, הוא לא אמור לראות טוב בחורף. תראו איזה יופי הוא נראה ככה. תראו איזה יופי הוא תופס לנו בכלל מקומות ושטחים. ליפופית הבטטה, צמח פשוט פנטסטי, אוקיי, וזה אחרי גיזום. תראו איזה יופי העלים שלא נראים בחורף.